אנחנו עומדים להגשים לכם חלום. סורי. לא החלום הזה. זה! ויגן פרנדלי יוצאים עם הדסטארט לאפליקציה. Say what? אוטוטו, בלחיצת כפתור, תוכלו לראות את הכל. אתם יכולים להיות רעבים ב-10 בבוקר, או ב-10 בלילה. אולי בא לכם משלוח, או בלי משלוח. 100% טבעוני. קשר. רחוק, או קרוב. וזה לא רק אפליקציה של מסעדות. מעכשיו תוכלו להתחבר להטבות במאות בתי עסק שיחסכו לכם כסף ולהיות מקושרים לאירועים הטבעוניים הכי גדולים ולפרויקטים המדהימים של ויגן אקטיב. נשמע מוש, לא? אבל בשביל שזה יקרה צריך רק דבר אחד, והדבר הזה הוא אתם. היכנסו לדף ההדסטארט שלנו, קבלו תשורות שוות בטירוף שיחזירו לכם את ההשקעה ותעזרו לחלום הקטן הזה לקרות.